בראש רשימת המורשעים בפרשת הולילנד, ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט, שהורשע בשתי עבירות של קבלת שוחד. השופט דוד רוזן גזר עליו 8 שנות מאסר, מהן 6 שנים בפועל. חילוט כספי של 560 אלף שקלים וקנס של 1,000,000 שקלים. השופט קובע, אולמרט הוא איש מושחת, נוטל השוחד ובבחינת בוגד, הוסיף כי בעבירותיו יש קלון. נאשם מספר 1, הלל צ'רני, היזם ובעל הזכויות במתחם הולילנד, קיבל 3.5 שנים מאסר בפועל, 1.5 שנים על תנאי וקנס של 2,000,000 שקלים. נאשם מספר 2, אביגדור קלנר, היה שותף להקמת חברת הולילנד פארק. השופט רוזן גזר עליו 3 שנים בפועל, 3 שנים על תנאי וקנס של 1,000,000 שקלים. נאשם מספר 3, מאיר רבין, היה עוזרו האישי של עד המדינה, האיש שכונה מחר במהלך המשפט. הוא נשלח לכלא 7 שנות מאסר, מהן 5 בפועל, והוטל עליו קנס של 500,000 שקלים. נאשם מספר 7, אורי שטרית, הורשע בשלושה מקרים של קבלת שוחד. השופט רוזן גוזר עליו את העונש החמור ביותר, 7 שנות מאסר בפועל, 2 שנים על תנאי, מטיל עליו קנס של 1,000,000 שקלים. נאשם מספר 10, אלי שמחיוף, היה חבר מועצת העיר ירושלים, נשלח לכלא 3.5 שנים, ועוד 1.5 שנים על תנאי. הוא ישלם קנס של 300,000 שקלים. ודני דנקנר, נאשם מספר 12, הורשע בקבלת שוחד, נגזרו עליו 5 שנות מאסר, מהן 3 שנים בפועל, וקנס של 1,000,000 שקלים. השופט דוד רוזן הורה לכל המורשעים להתייצב במתקן שירות בתי הסוהר ב-1 בספטמבר, ועד אז נאסר עליהם לצאת מהארץ. עונשם של 3 המורשעים האחרים, שולה זקן, אורי לופוליאנסקי ואברהם פיינר, יינתן במועד אחר.